וואי וואי וואי. הפרשות האלה, שלא יסרטו לי את האוטו, עכשיו קניתי אותו, יא אללה. וואו. אבל האם זה נסרט, אני לא משלם. עכשיו קניתי את האוטו. אני חייב לראות את זה, אני חייב לבדוק. וואו. מסתבר שזה לא ככה, זה דווקא... חכו רגע, חכו שנייה. וואלה, אתם לא מאמינים. אני דיברתי איתו שם עם הבחורצ'יק. הוא אמר לי שהמכונות פה זה בכלל עם איזה ספוג קרלייט, משהו מיוחד בדיוק לרכבים. וואלה, מדהים, תדעו לכם. איך אמרת קוראים למקום פה? סיטי ווש. אלופים.